ערב טוב לכולם, אנחנו במפגש מספר 41, אלון. 41, אנחנו דיברנו איתך מזמן. נכון. ולמה השארנו אותך לאחרי התואר? כי אמרנו, קודם כל ניתן לך, נראה איך אתה, אם יהיה שווה לשמוע, אם תצליח. וגם זה היה בחיתולים, אז אני זוכרת שדיברנו. וגם למדנו מספיק כדי באמת עכשיו שאנחנו בסיום התואר ויש פה כאלה שרוצים להקים סטארט-אפים וכאלה רוצים ללמוד ממך. אז בבקשה, הבמה שלך. אוקיי, אז אני קודם כל אני רוצה להגיד תודה לכולם, לכל מי שהגיע. שי, תודה שאתה פה. חבל שלא הצגת את עצמך, כי יש לך הרבה מה להציג, אבל אני אשיג אותך תוך כדי המצגת, כי גם לך יש שם הבמה. אלי רן שתמיד עוזר לי בכל מה שקשור כאילו לעיצוב וחוויית משתמש וכולי. יש פה גם את חגית, לא ראיתי אותך הרבה זמן. איפה נעלמת? הרבה זמן לא ראיתי אותך, כמה שעות. ואת פה, תודה. קרן, גם אותך לא ראיתי הרבה זמן, כמה ימים. כי אנחנו... אתם מכירים? אנחנו מכירים. אלון, שכחת להגיד שזכית גם בקרן, קודם כל, זכיית הפיס, וגם עכשיו גם בחגית. זה לא אקזיט, בוא נגיד ככה, זה לא אקזיט. קרן, זה לא אקזיט. זה הרבה יותר מזה. זה הרבה יותר מזה. בוא. כן, זכיתי ו... אבל מיכל נראה לי שאלה על חגית, על ה... זה לא עליי. לא, שאלתי עליי. אז חשבתי על חגית. לא, חגית, אני... כן, חגית אני מבינה שאתם מכירים לגביכם, זה היה ככה משעשע לשאול את זה. כן, לגמרי. ועידית, אני לא מתפלא שאת פה. אני לא מתפלא שאת פה. אני גם מתכוונת להישאר, שיהיה לך ברור. אני יודע, את גם זאת שתשאלי את כל השאלות הנכונות ו... לא, והמכוונות. אוקיי, אז אני אשתף עכשיו את המצגת ו... ונתחיל. אוקיי, אז ככה, איך סטארט-אפ נולד? כמו הצחוק, זה מתחיל מבפנים ומתגלגל החוצה. הסלוג, הדבר הזה, זו קרן. כי כשאתה בונה סטארט-אפ, אתה למעשה צריך לחשוב מחוץ לקופסה, ואתה צריך לשלב דברים, וזה בגדול הסוד. מה זה התמונת רקע הזאת? התמונת רקע הזאת זה... למעשה בא כתוצאה ממחשבה מחוץ לקופסה, ויש לזה סיפור מאוד מאוד מעניין, שזה מתחבר להכל, אל תדאגו. הייתי באוקראינה עד לפני כמה ימים, והייתי חייב להוציא הצעת מחיר למדרוג, לעשות להם טרנספורמציה דיגיטלית למערכות שאני פיתחתי, וכמה מערכות במקביל, לחבר אותן וכו'. עכשיו, לא היה לי תמונת רקע, רציתי להוציא הצעת מחיר מעניינת, עם תמונת רקע מעניינת, ורבתי עם המעצב שישב לידי, וזה באוקראינה, ישב לידי, וניסינו למצוא תמונות, אז הלכנו למאגרים, וממש חיפשנו, והיה בניינים, ומדרוג זה גדול, ומדרוג זה ענק, אז מדרוג זה גם אנשים, ולא הצלחנו למצוא שום דבר. ואז, אמרתי לעצמי, אוקיי, אני אקח לי כוס קפה ונראה, נחשוב, לא יודע. הלכתי שם, היה שם ונדינג משין, היה שם מכונת מוצרים, ראיתי שם M&M. אמרתי, וואלה, אולי אני אקח את ה-M&M ואני אצלם את ה-M&M, כי עשיתי זה פעם אחת עם, כבר בעבר, צילמתי איזה משהו שהוא מעניין. צילמתי את זה, שמתי את זה במצגת, ושי, מחר אנחנו נפגשים, כן? אז מחר אנחנו נפגשים. ואני מקווה שזה משהו שהוא עזר. אז איך סטארט-אפ נולד? אז קודם כל מי אני? אני אלון סודרי, שווה אוריון דיגיטל. אוריון דיגיטל זה למעשה חאב של סטארט-אפים וגם של פרויקטים מאוד מעניינים, פרויקטים ארוכי טווח של טרנספורמציה דיגיטלית. זה ממש לקחת פרויקט ופשוט לעשות אותו אומני צ'אנל ולחבר מלא מערכות, ממש הרבה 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 אתגרים כדי לשפר תהליכים. אני יזם סדרתי,
אני שותף ומייסד ו-CTO בכמה סטארט-אפים, ואני מומחה בעולמות הפיתוח, בכל עולמות הפיתוח, אם זה... אני מתכנת, מתכנת בקאנד, אני פול סטאק, אני מומחה בכל מה שקשור לארכיטקטורה של, של תוכנה, וכמובן BI, עכשיו אני גם לומד AI, Machine Learning, ובהרבה תחומים. יש לי תואר ראשון במדעי המחשב, אוניברסיטה פתוחה, ותואר שני במנהל עסקים באוריינטציה טכנולוגית מאוניברסיטת ניו יורק. איך היום שלי נראה? היום שלי הוא מאוד עמוס. יש לי, אני עובד כרגע על משהו כמו 12 פרויקטים שונים, שבהם בכל הפרויקטים אני גם כן המתכנת של הבקאנד, והמפתח, אני גם מנהל את הצוותים, אני לא עושה את זה לבד, כמובן, יש לי עובדים, ויש לי גם סטארט-אפים. הפרויקטים למעשה הם אלה שגורמים לי ומאפשרים לי לעבוד עם סטארט-אפים. בסטארט-אפים אני CTO, אני בדרך כלל גם co-founder, ברוב המקרים, בחלק מהסטארט-אפים אני גם CEO. בפרויקטים אני לא רק עושה, אני לא איזה service provider, אני גם חלק מקבלת ההחלטות. יש לי מגוון רחב של פרויקטים, אם זה אומר, יש לנו עכשיו, אני ואייל עובדים על digital transformation לדוקטור רז, רשת מרפאות לטיפול בהשמנה, שאנחנו רוצים גם כן לייצר איזה סוג של שיטה, ואנחנו, איסוף המידע הוא מאוד מאוד חשוב שם, וגם כל האופרציה שם היא מפוזרת, ואנחנו מנסים לעזור שם בתחום של האופרציה, מה ש... מה שעשיתי גם כן ואני עושה ועדיין עושה עם מדרוג, זה ממש לשפר שם את כל תהליכי הדירוג. הייתי צריך לשבת עם וללמוד את כל התהליכים המורכבים, הן בצד המסחרי והן בצד המקצועי, ולחבר את זה לתוך מערכת אחת, שלמעשה אנחנו עם שלושה מערכות עכשיו שאנחנו מתפעלים, על מנת לתת את כל השירות לאנליסטים ולשאר המקבלי ההחלטות בחברה. וימד זה רשת הרופאים של ישראל, חגית הצטרפה נראה לי השבוע לחברה. חגית אנחנו... באמת? סליחה? חגית שלנו? כן, כן, כן. וחגית עוד שנייה היא תגיד כמה מילים על זה. אוי, אני נורא ממש שמחה, איזה כיף. טוב, אז תכף נשאר. כן, אנחנו נשמע אותה בוודאות. יש את דאטאבריץ', חברה משוואית, הייתי שותף שם עד לא מזמן, ושם אנחנו פיתחנו מלא, מלא מוצרים, זו חברה שמתמחה ב-BI. אחד מהמוצרים שפיתחנו ביחד זה טיק טאק, שזה למעשה מנוע חכם לטיים טרקינג, ובנוסף אני עובד גם כן עם חברות מאפריקה. יש חברה שהיא דומה מאוד להחלה של דאנס גייד ומדרוג, נקראת השנטנה, שפולשת על כל אפריקה, נותנת מידע עסקי באפריקה. ויש את חברת בלר אקספרס, שאני כבר מלווה אותה משהו כמו 21 שנה, ופיתחנו שם את כל המערכות. זו חברה שסוחרת בחלקי חילוף למטוסים. חגית, אם תגידי כמה מילים על וימד, בוא נראה אם למדת משהו היום. היי, שלום לכולם, שומעים אותי? שומעים. אז כן, אכן היום היה לי יום בחייו של אלון. הייתי ב-WeWork בהרצליה, והאמת שזאת הייתה חוויה. קודם כל מאוד נהניתי מהאירוח, מהקפה. היה לי ממש כיף, למדתי המון, הכרתי את המערכת מבפנים. זאת בעצם מערכת שמנהלת קהילה של רופאים, שזו פלטפורמה מדהימה, שהם יכולים להתייעץ ולשתף מידע ותוכן. ואלון ככה לימד אותי עוד כמה דברים, עוד קצת חלקים במערכת שפחות הכרתי, שפחות ידעתי עליהם, אם זה קמפיינים שאפשר לעשות בתוך המערכת. זה מערכת באמת מדהימה, פלטפורמה שבעתיד גם יכולה להתפתח למקומות אפילו הרבה יותר גדולים ממה שהיא היום,
ואני מאוד שמחה שהצטרפתי לצוות, אני עכשיו גם אהיה חלק איך אומרים, מהפגישות השבועיות, ואני אגיע עוד לשבת עם אלון מן הסתם המשרדים בהרצליה, ואני מודה על ההזדמנות, ואם כבר אני כבר מדברת, אז גם לקרן המדהימה שבזכותה זה ככה נוצר הקשר, אז תודה. באיזה טיימינג, מיד עם סיום התואר, ממש מרגש. כן. נכון, יצא באמת בול. נחטפה. נחטפה, האמת היא, לפרויקט מאוד מאוד מדהים. אני חושב ששגית עדיין לא מבינה. אלון, למה אנחנו לא רואים אותך? משהו קרה למצלמה, לא רואים אותך. אני לא יודע, אבל אני מבטיח לכם שאני עדיין פה, רגע. אוקיי. אלון, אני פשוט לא רוצה לגנוב לך זמן מסך, אני יכולה לדבר ולדבר, אין לי בעיה, פשוט זמן שלך. אנחנו ניתן גם כן... אולי תעצור את השיתוף ותנסה לסדר את זה. אוקיי. עכשיו אתם רואים אותי? כן, עכשיו רואים אותך. אז בואו נמשיך את השיתוף. אוקיי, ומה שמוביל אותי לסטארט-אפים, שזה החלק שאנחנו נדבר היום, שאני אציג, בעיקר את פארמסיסט, אז אני אתחיל עם קיפין, אבל לא אני אציג את קיפין, עידית, בוא נראה מה למדת. את על מיוט. יש לי הרבה מה להגיד על קיפינג, ואני מאוד מודה לך, כי כאילו למדתי אצל אבי מזור, אבל בעצם למדתי אצל אלון ספיר סודרי, אתה יודע שככה אני קוראת לך. בכל מקרה, אני אחזיר אליך את השידור, לא כי לא הבנתי, כי אני רוצה ללמוד עוד, ולא כי אני מתחמקת. אני רוצה, הבמה היא שלך עכשיו. אני רציתי לשתף, אני יודע, אבל בסדר, קיפין, טוב, קיפין זה קודם כל זה הבייבי שלי, זה הפשן שלי. לפני שנתיים אני חושב, נפגשתי עם שותף שלי צחי, אחד החברים הכי טובים שלי, והיה לו איזה רעיון, היה לו רעיון לסדר את האנשי קשר לסדר את אנשי קשר בנייד, כי יש שם הרבה בלגן והרבה מידע שהוא לא מדויק, ואתה מתקשר למישהו, אחי, בוא, אני צריך את השירותים שלך לזה וזה, הוא אומר, אבל אני כבר לא עושה את זה כבר שנים. וזה פיין שניסינו באמת לפתור. פיתחנו את קיפין, ואז הבנו שהפיין הוא הרבה יותר גדול, הוא הרבה יותר רחב, וזה חלק מהעניין של סטארט-אפ. אתה מתחיל עם משהו, ואז אתה מבין שוואלה, יש משהו שהוא הרבה יותר גדול ממה שחשבת, ואתה לא עושה פיבוט כאילו לרעיון, אבל אתה משנה קצת את הגישה שלך, והבנו שאחד הבעיות הגדולות שקיימות, היום יש כמה בעיות, אחד זה GDPR, שבטח למדתם בקורס, שזה כל הנושא של מדיניות פרטיות באירופה, אנשים לא, אין להם שליטה ובקרה על המידע שיוצא החוצה, וקיפין אמור לתת את הפתרון הזה. אז זה דבר אחד. דבר שני, הבנו שאין מידע מטויב, אי אפשר להגיע למידע מטויב וכל מה שקשור כאילו למועדוני צרכנות. ואחד הרעיונות שלנו זה היה פשוט לתת ליוזרים לנהל את המידע כפי שהם רוצים לצאת החוצה. אז נכון, יש הרבה אפליקציות כמו כל מי, TrueCaller ו-TrueCaller וכולי, שנותנות לך AI ומציגות אותך כפי שכל מי שרושם לך, למשל אני אלון בניית אתרים, כבר לא בונה אתרים 5 שנים, אבל אני עדיין רשום אלון בונה אתרים, ואני מאז כבר הפכתי להיות סטארט-אפיסט, יזם, ועדיין אני, ברגע שמשתמשים באפליקציה הזאת, אני מוצא כמשהו אחר. אני גם כן לא, אף פעם אין לי זמן, וקרן יושבת לי על הראש, אף פעם אין לי זמן להתקן את הלינקדין שלי, והרבה דברים קורים, וכל פעם אני מחליף תפקידים, כל פעם
כל פעם יש סטארט-אפים חדשים, דירקט אייס, זה סטארט-אפ חדש, עדיין בחיתולים, ואני לא מעדכן את זה. או, יש שם עוד משתתף חמוד. זה עוד פרויקט שלך, אם לא זכרת. מה זה? זה עוד אחד הסטארט-אפים שעשית על הדרך, ככה. לא, זה הלב, זה הלב. בכל אופן, קיפין זה סטארט-אפ שהרץ כבר שנתיים, כרגע הוא בהקפאה, אתה יכול לבדוק גם למה, וזה אחד מהם. אני אעבור לסטארט-אפ השני, זה לינק ביו. לינק ביו זה למעשה רשת חברתית, עסקית, בעולמי האלסטק והביו. זה למעשה לינקדין, אבל רק בתחום של הרפואה. והרעיון הוא שיהיה אפשרות לכל מיני סטארט-אפים למצוא את הפיזישן הנכון, את הרופאים, ליצור קשר עם רופאים לצורכי מחקר, כל מיני חיבורים מאוד מעניינים. כיום בפלטפורמה הזאת יש למעלה מ-20 אלף יוזרים אקטיביים, מטויבים, עם מידע מטויב, מכל העולם, וזה גדל וגדל וגדל. זה חי רק משהו כמו שנה, ויש שם הרבה הרבה תנועה. בקרוב אנחנו נעלה גם כן עם מודול של אירועי פארטנרס, כדי לחבר את הרשת עם אירועים וירטואליים. דירקט-טייס זה הסטארט-אפ שעכשיו הוא הכי חדש, שלמעשה זה פלטפורמה שחותכת את המידלמן בכל מה שקשור לרכישת ולקנייה של יהלומים. עד היום, כיום יש רק שתי חברות שעושות את זה, אבל המחירים שם מאוד מאוד יקרים, זה לקנות יהלומים עם סרטיפיקציה, וזה סטארט-אפ שהתחלנו לפני איזה משהו כמו חודש, ואנחנו כנראה נעלה להעביר עוד איזה חצי שנה, משהו בסגנון, זה משהו שאנחנו עושים לדרך. ופרמסיסט, בשם כך כאילו, ופה אנחנו נתפקד בפרמסיסט, אני אעבור הלאה, רגע, איך עושים את זה? אוקיי, אוקיי, אז הכל התחיל במשבר הקורונה. מה שקרה זה שזה גרם לטלטלה לכולם, וזה גרם גם לטלטלה אצלי. באותה תקופה היה לי שתי סטארט-אפים, בלינק ביו לא הייתי שותף בכלל, הייתי רק נתתי שירות, זה היה מבחינתי סוג של פרויקט, עבר לצד שלי, צד ימין של הפרויקטים, נתתי שם שירות, לא הייתי משוכנע שאני באמת אני רוצה, כי לא היה מודל והכל היה שם מאוד מפוזר, אז אמרתי, אוקיי, אני לא נכנס להרפתקה הזאת כ-co-founder, אלא אני אתן שירות, אני אפתח את זה, וכל מי שמכיר אותי יודע שגם בפרויקטים אני נותן את כל הנשמה כאילו זה שלי. ובעקבות המשבר הגדול, הקפנו את הפעילות, כי לא ידענו לאן הולכים ואיך להתקדם משם, כי בתכלס לא היה לנו סוג של מודל עסקי או משהו בסביבה, ולא רציתי לקחת סיכונים. אז עצרנו את הפעילות, וזה סוג של טלטל אותי. בקיפין זה היה בדיוק השלב שאנחנו חיפשנו משקיעים, הקפאה שלמה, לא ידענו איך להתקדם, ופשוט עצרנו פעילות, החלטנו שאנחנו עוצרים פעילות עד שבאמת השוק יתבהר. בלינק ביו, אחד מהשותפים היה שותף של אייל שוורזון, ובסטארט-אפ שנקרא פרמסיסט, החלפנו לזה אחר כך את השם, סטארט-אפ שנקרא פרמסיסט, זה היה רעיון של שניהם, והוא חיבר בינינו, ואני אעבור הלאה. אוקיי, אז פרופסור אייל שוורצברג הציג את עצמו, אבל בואו אני אציג אותו קצת בצורה שונה. התקשר אליי אייל, אומר לי, קיבלתי את הטלפון שלך מדני, הבנתי שעשית עבודה נפלאה בלינק ביו,
בוא ניפגש, בוא נעשה זה, בוא... רגע, שנייה, אני לא מכיר אותך. בוא ניצח סטארט-אפ ביחד, בוא נהיה שותפים. רגע, אבל לא מכיר אותך. בוא, יש לנו דדליין, יש לנו לחץ, אנחנו, יש לי כבר פיוסים עם סופר פעם. איך יש לך? ולא הבנתי, ולא ידעתי מי זה יעזרות מצטער, אייל, לא ידעתי מי אתה. והוא אומר לי, כן, יש לי כבר פיילוט חתום עם סופר פארם. אמרתי, מה סופר פארם? אני, בשביל להגיע לסופר פארם, אני צריך לעשות שמיניות באוויר ופליק פלוקים בשביל בכלל לדבר איתם, ולא יש כבר, יש לו כבר POC, כבר פיילוט חתום. אמרתי, טוב, בוא ניפגש. נפגשנו, הוא הסביר לי את הרעיון, והמטרה שלנו בשלב הזה היה באמת להכין סוג של מוקאפ בשביל להתקדם בתהליך מול סופר פארם. אוקיי, אז הרעיון הוא לבנות, אולי, אני אציג את זה, אייל עושה את זה מושלם, אבל אני אנסה לעשות את זה לא פחות טוב. הרעיון היה לקחת את המוח של אייל ולעשות לו דיגיטל טרנספורמיישן לתוך בוט. וכל הרעיון זה היה לקחת את שיטת התשאול הרוקחי בתרופות ללא מרשם ולעשות את זה ממש כסוג של סוג של סוח. עכשיו אני לא הבנתי על מה מדובר ולא הבנתי כאילו בכלל מה הפן, מה הבעיה, יש לי כאב ראש, תקרא תמול, יש לי הקיצה, אז אני לוקח פנשטיל, כאילו מה הבעיה פה? כאילו זה ללא מרשם, מה כבר יכול להיות מסוכן? לקחתי שני אקמול, מה כבר יכול? אז לקחתי את זה על בטן ריקה או לא בטן ריקה, זה יכול להוות סיכון, לא ידעתי בכלל שום דבר שקשור כאילו איפה הבעיה פה. ובמשך שלושה חודשים, אייל העביר אותי קורס של שיטת תשאול רוקחי, והסביר לי בדיוק מה הבעיה. אז לא עשינו שום דבר חוץ מאשר, דיברנו, סרטטנו, הפיינו, רבנו הרבה, אבל קוד לא נרשם. לא רשמנו שום, לא רשמתי קוד, לא ידעתי לאן, איך לפתח את זה, אבל למדתי הרבה דברים תוך כדי התהליך. למדתי שזה הרבה יותר גדול ממה שאני חושב, כי היה לנו יעד של להקים משהו כמו שלושה תרחישים, כאב ראש, אני זוכר את זה בעל פה, כאב ראש, כאב מחזור וכאב שרירים, ותוך כדי זה שאנחנו מסרטטים ומדברים, פתאום, תקשיב, יש פה גם, מה דעתך על אלרגיה? בוא נוסיף גם אלרגיה. רגע, אבל יש סקופ. בוא נוסיף גם אלרגיה. אז רק בוא נדבר על אלרגיה. לא נעשה את זה, רק שתבין כאילו מה זה אלרגיה. ואז בוא, רגע, יש, מסתבר שכאב ראש הוא מתפצל ל-4, יש לך מיגרנה, ויש לך סינוסיטיס, ויש לך עוד, וכל אחד צריך לטפל בו בצורה שונה. הבנתי שזה משהו שהוא ענק. עמדנו ביד ועשינו מוקאפ, וכפי שאתם רואים, בצד שמאל זה היה המוקאפ עם פארמסיסט, וזה היה סוג של וויזארד. זה היה סוג של וויזארד שעובר שלבים. אבל אז, כרגע לפני שהתחלתי לסטוב את הקוד, הצבנו את זה לסופר פעם, הם אמרו, יפה, אפשר לעבוד עם זה, אבל זה נראה קצת לא משהו. אז אמרנו, אוקיי, לא משהו מה, מבחינת הייצור, מבחינת איך, קצת משהו פה לא מנגן. ואז החלטנו שאנחנו רוצים לעשות את הדבר, רוצים לעשות את זה נכון, והתחלנו תהליך של דיזיין ספרינט. רצינו להבין את הקהלים, רצינו להבין איך לגשת לזה, שכרנו את השירותים של מומחה לדיזיין ספרינט, שהעביר אותנו 5 ימים אינטנסיביים, שבהם בסופו של דבר הגענו לבוט תשאול שהוא הרבה יותר אינטואיטיבי והרבה יותר מתקבל על ידי היוזרים, על ידי המשתמשים שראיינו. ואז התחלתי לפתח, בשלב הזה כבר התחלנו לפתח את הדברים, ומבוט של 3 חודשים עברנו ל... פלטפורמה דיגיטלית לתשאול רוקחי, וככה זה נראה, וזה אמיתי, ככה זה נראה, זה לא רק איזה בוט, יש פה כל כך הרבה דברים שחיברנו.
קודם כל, חיברנו, קודם כל יש את הבוט עצמו, שהבוט עצמו הוא בכלל, כאילו, זה משהו שאין בוט אחד. יש לנו פלטפורמה שיודעת להקים אינסוף בוטים, בוט שהוא קשור רק לתרחישי נשים, בוט רק לילדים, בוט צבאי, יש לנו אפילו בוט צבאי עם קסדה, של כל התרחישים שקשורים לחיילים, שחיילים חווים אותם, אבל בואו נסביר רק שנייה אחת, למה זה כל כך חשוב. ותמיד אני נותן את הדוגמה הזאת, עכשיו, שאני, וזה גם משהו שאני לא ממליץ לכם לעשות, כי אנחנו לא רוצים, אבל ברמת העיקרון בואו ניקח סתם תרחיש, תרחיש ואייל, תקן אותי אם אני טועה, ותעצור אותי אם אני טועה, אבל בואו נראה. כן מחזור, אם אני אלך עכשיו לסופר פארם, ואבקש מהרוקח תרופה לטיפול בכאב מחזור לאשתי, ברור שזה לא לי, לאשתי, הדבר הראשון שהוא צריך לשאול, בת כמה היא? כי אם היא מעל לגיל 30, הוא בכלל לא יכול להציע לי, הוא לא יכול לעזור לי, אני צריך להסתדר בעצמי, הוא צריך ללכת לראות רופא, וזה אחד הדברים שכמעט אף אחד לא יודע, וזה אחד הדברים שפשוט ידעים אותי, אנחנו לא יודעים בכלל איך לבחור תרופות, אנחנו בוחרים תרופות לפי צבע, לפי ברנד, כי הייתה פרסומת על אקמול, אז אני מבין שזה אקמול, אני לא יודע בדיוק מה זה אומר אקמול, מה בדיוק הסיכונים שיש שם, האם יש איזה מצב רפואי שיכול למנוע ממני לקחת את אותה תרופה, אני לא יודע את הדברים, עכשיו אני עבדתי עם טבע, אני פיתחתי את כל, כשאני וקרן עבדנו ביחד, פיתחתי את כל האתרים למוצרים של טבע, אני אמור לדעת את הדברים האלה, אבל אני לא יודע, כי אני צרכן רגיל, וזו הבעיה הכי גדולה שיש. אנשים לוקחים את כל התרופות OTC, over the counter, תרופות ללא מרשם, כמובן מאליו, כי זה על מדף, וזה אחד הדברים שבאמת עדים אותי, שזה באמת אנחנו יכולים לעזור פה לצרכן, שהוא צרכן כמוני, מהיישוב, שהוא לא עבר קורס אצל אייל, הוא לא אחד מהסטודנטים של אייל שעבר קורס תישול רוקחי, והוא מבין כאילו מה המשמעויות. אז פה זה אחד הדברים שבאמת שכנעו אותי, שיש פה משהו שהוא מתאים לאג'נדה שלי, שהיא באמת לעשות את העולם יותר טוב. אבל מעבר לזה, גם הבנו, ואני הבנתי שזה הרבה יותר גדול, אז יש לנו באמת את ה... כפי שאתם רואים, יש לנו פה את הבוט, שהבוט זה סוג של כלי עזר להגיע לתרופות על ידי תשאול מאוד בסיסי ומאוד ידידותי, אתה משתמש בגובה העיניים, ממה אתה סובל, בוא אני אסביר לך מה זה אומר בכלל. זה דברים שלמי יש זמן כאילו, ואיך תמצא, מה זה בכלל אלרגיה? מה זה אומר, האם בכלל יש לי אלרגיה או שאני חושב שאני יש לי אלרגיה? מה זה אומר כאילו יבלת, איזה סיכונים יש, איזה משחה לקחת ליבלת, באיזה צורות מתן אני יכול לטפל ביבלת, כל הדברים האלה זה דברים שהם קיימים בתוך הבוט, אבל בשביל לבנות את הבוט ובשל המורכבות והמוטיבציה של אייל, פיתחנו עוד הרבה מוצרים. המוצר הראשון זה ה-CRM, ששם יש לנו ממש פלו אדיטור, וזה פשוט מדהים, כי פיתחנו כלי שבו אייל יכול להקים תרחישים. עכשיו, בפחות משנה, ולהקים תרחיש או תשאול, זה לא איזה משהו של סתם כמה שאלות וזהו, זה דורש מחשבה, זה דורש מחקר, וזה דורש התאמה. אז פיתחנו פלו אדיטור, ממש כלי עם דרג אנד דרופ שמאפשר לאייל לבנות סנריו מאוד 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 ארוך עם תישולים, עם עצי החלטה מאוד מאוד מורכבים, וכדי להגיע באמת לפאנל הנכון של המוצרים, לסנן את המוצרים, לעשות פרודקט דיסקאברי,
ולחבר גם כן כל מיני רגישויות ומצבים רפואיים שמסננים לך תרופות שהן לא מתאימות לך, עד לכדי להגיע לרשימת המוצרים הנכונה ספציפית בשבילך, לפי המגדר שלך, לפי הגיל שלך, ולפי כל מה שעברת בתישור. והכל בפחות משתי דקות. ודאגנו שהכל יהיה בפחות משתי דקות, כולל הטיפים וההסברים על אותו סנאריו. אז זה דבר אחד, זה ה-CRM, ששם גם כן מנהלים את המוצרים ברמה של איך מחברים אותם לכל הרגישויות ולכל המרכיבים הפעילים וכו'. דבר נוסף שפיתחנו, כי הבנו שבטח לא יהיה לנו רק בוט אחד, ובטח לא נעבוד רק עם סופרפארם, אז פיתחנו מהן פלטפורמה, ורצינו מוצר SaaS, מוצר שחי בעצמו, שלא דורש מאיתנו כל מיני התאמות, אז פיתחנו את הפלטפורמה לטננט, לחברות e-commerce ו-HMO ולקופות חולים, שבו הם יכולים מצד אחד להכניס את כל המלאי שלהם, ולחבר את זה ל-CRM, את המוצרים ל-CRM עם כל הקונפיגורציה שהיא חתומה על ידי פרופסור יאש ורזק ורוקחת נוספת, ובנוסף גם לצפות בדוחות שימוש וגם להקים אין ספור של בוטים, כל בוט עם האפיון שלו, כל בוט עם הקוד שלו, עם האנליטיקות שלו, ולהכניס אותו גם כן באתר, וגם באתר חיצוני, ועם הרבה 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 אפשרויות, וכמובן עם UI ו-UX מאוד ידידותי, כך שלא יהיה לנו תמיכה, אנחנו לא רוצים לא אוהבים לתת תמיכה, אנחנו אוהבים שאנשים עושים את הדברים בצורה ברורה ובעצמם. בנוסף, פיתחנו עוד אפליקציה בשביל המשתמשים, משתמשים עצמם, משתמש יכול להירשם, כרגע הפונקציה הזאת קיימת רק באתר של אפווייזר, הוא יכול להירשם בעצמו או עבור בן משפחה שלו, ולקבל טיפים ולנהל שם את כל התרחישים, לחזור אחורה ולראות כאילו את המוצרים שמתאימים לו, הוא לא צריך לעשות את התישור מחדש, אז יש לנו גם כן את הפורטל, וכיום אנחנו מפתחים עוד מספר מוצרים, מוצר אחד זה כל הבידינג סיסטם, כי הבנו שאת כל הנושא של שיטת התישור אסור לנו לדעת. פה אנחנו חייבים באמת להיות מקצועיים, אבל חברות התרופות רוצות לקדם את המוצרים שלהם, והם רוצים להכניס פרסומת באמצע, או לעשות קידום, או לעשות את התשאול אי אפשר לעשות, אבל מה אפשר לעשות? אפשר אחרי שמוצגים המוצרים שם, אפשר לסדר את זה בצורה שהיא אחרת, כמו תוצאות החיפוש של גוגל, ששם יש כבר בידינג סיסטם שבו אפשר לשחק עם התוצאות חיפוש, וגם לנו יש חיפוש, הרי זה סוג של חיפוש חכם, וחיפוש עם פאנל שמסנן לך לפי מה שהצערת בתישול, אבל בכל מה שקשור למוצרים, אז אנחנו יכולים לשחק עם המיקומים, וזה על באמת אחד מהברקות שהיה לנו, אחרי שעשינו סדר בבלגן והבאנו מנכ״ל, אז הוא חקר ולמד את השוק והבין, אוקיי, מפה זה אחד מהמודלים העסקיים העסקים החשובים, כי זה קיים, זה משהו שמוכר, זה משהו שמותר לנו גם כן לעשות, וגם זה משהו שגם אנחנו יכולים לתת איזה עמלה למי שמערך אותנו, ואז זה יד לוחצת יד, ואז יש לך win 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 situation. בנוסף, היום אנחנו גם כן מפעילים את כל הנושא של AI, כי אנחנו עושים הרבה מידע, ואנחנו עושים את זה בצורה נכונה, אז יהיה לנו גם כן AI, שגם שם אנחנו נוכל לקבל החלטות וחכמות ולהפעיל על זה גם כן איזה סוג של מודל עסקי. וזה בגדול איך הפכנו מרעיון מאוד מאוד פשוט, שלושה סנאריונים, שלושה תרחישים פשוטים, רק לפיילוט, למשהו שהוא מפלצת. בשלב מסוים אני הבנתי שיש פה משהו גדול, ולקחתי את ההצעה של אייל, וגם הבנתי ש...
לעבוד עם אייל זה באמת, באמת אייל, זה חוויה. אחד האנשים היותר מבריקים שפגשתי בחיי, וזו הסיבה שבאמת פיתחתי פה משהו מאוד גדול, כי הבנתי שלא רק שהוא מבריק, הוא גם יודע לדחוף, הוא יודע לדרוש, והוא לא יודע להסתפק במשהו קטן. אז הייתי חייב לעשות איזה משהו גדול, ובשלב הזה כבר הבנתי שגם כן הפכנו להיות חברים מאוד טובים, והבנתי שגם כן אני רוצה לרוץ איתו, ואני רוצה גם כן להיכנס כשותף, וזה בגדול כאילו הסיפור. עכשיו, אתם זוכרים את המטרה שלנו? אז כן, אנחנו בסופר פארם, אנחנו, יש לנו הצלחה מאוד מאוד גדולה שם, אנחנו מדווח לנו, כי יש, סופר פארם מספרים שהמחירות עלו בזה נראה לי 200%, הקונברז'ן רייט שלנו, מי שמתחיל תהליך, 80% מהאנשים שמתחילים את התהליך, מסיימים את התהליך, יש לנו גם כן את הכלי מדידה הזה, זה אומר שכנראה עשינו משהו נכון, וזהו, וזה בגדול כאילו על הסיפור, ועכשיו אני אתן לכם לשאול שאלות. אייל, יש לך איזה משהו להוסיף? תראה להם את הבוט. אבל זה לא מתחיל. לא, אז מה, אתה מתקשה, אין לך אינטרנט בבית, אני לא יודע. אני לא בבית, אני לא יודע מה זה בית, מה זה בית? מה זה, אונו, ווי וורק, לא, אין זה. סבל, אפשר להראות את הבוט, אני חושב שזה... אתה יודע מה, בוא נעשה כזה דבר, אני אראה את הבוט, אבל אתה מעביר את זה. אתה עושה את הפרזנטציה. אני אשתדל, אני עושה את זה מהטלפון הנייד שלי, אז אם אני אראה מספיק טוב, אני אבחר מישהו בקהל כצרכן, ואנחנו נעשה את זה ביחד איתו, אין שום בעיה. סבבה, אחלה, אז בוא נעשה את גמי, איזה כיף. נעשה סטופ שרינג. אני רואה שזה יצליח לכם, כי אתם מאתגרים אחד את השני, אתם לא נותנים מנוחה כאילו. לא, אסור לתת מנוחה, מנוחה בקבר, את יודעת את זה. אני יודעת, אני לגמרי יודעת. רגע, אני אפתח את זה. אייל, אני בינתיים משאל שאלה ברשותך. כי מעניין אותי לדעת אם... אוקיי, אז עשינו, אלון עשה לך טרנספורמציה דיגיטלית למוח, וזה עובד עכשיו. אבל הוא יכול לשבור את המוח שלך לנצח, שזה ימשיך. מאיפה יבואו עוד מוחות? הרופאים עצמם יזינו את המידע אחר כך? עכשיו שכאילו, אנחנו כרגע מתמקדים בעולמות של תרופות ללא מרשם. ופעם שאנחנו נמצאים שם, המידע הזה הוא מידע שהוא זמין, זאת אומרת, כל עוד אני נמצא בחברה, ואם החברה תירחש, או לצורך העניין, החברה תגדל, אז יהיו אנשים שהתפקיד שלהם יהיו לעדכן סנריים נוספים, בהתאם לרגולציה ולמדינה שבה הדבר הזה פועל. כרגע אנחנו נמצאים קצת במסע ומתן עם כמה מדינות בחוץ לארץ כבר, כדי להטמיע את זה גם שם, בפנים. הדבר הזה פשוט ילך ויתרחב. פעם ש... אולי אני עושה את זה באיזושהי צורה ייחודית, אבל המטרה היא בסופו של דבר, בגלל המערכת החכמה שאלון פיתח, והיכולת מה שנקרא לייצר את הקונטנט בצורה מאוד נעימה ומהירה, אפשר לייצר את זה בכל שפה שהיא, ככה שכל מקום יכול לקחת את זה, וזה תלוי כעיקרון, אם זה יהיה white labeled, או שזה יהיה שלנו, לפי זה נתאים את זה ונעביר אותם את ההדרכות המקומיות, הדבר הזה חייב להמשיך ולהתעדכן, מה שאלון לא סיפר זה שקודם כל, מכיוון שאנחנו מתארחים אצל סופר פארם, אז אנחנו מכוונים גם כן למלאי שנמצא אצלהם, ככה שאתם אף פעם לא תמצאו משהו שלא נמצא במלאי, ויש סרוויס שעובד פעם ב-24 שעות, ובודק מה הצטרף ומה נפל ואיזה צורות מתן. זה היו אחד הדברים באמת שאתגרתי את אלון מאוד על הדבר הזה, כי זה היה די מעצבן בהתחלה,
לראות את הדברים האלה, ואלון פתר את זה די מהר. דבר הנוסף כמובן... אז אולי תמכרו את זה לקסטרו ונקסט, כי כרגע זה מה שמופיע, ברגע שרוצים להזמין, עדיין יש דברים שלא קיימים במלאי, אז זה יפה. כל הכבוד. אז אפשר לעשות את זה, רק צריך את ההסכמה שישדרו את המלאים, והסרביס הזה ייבנה. הדבר הנוסף זה שצריך לזכור זה שבכל סביבה הרגולטורית שבה אנחנו פועלים, אנחנו מחויבים מה שנקרא להתעדכן. פה במדינת ישראל אנחנו מקבלים את העדכונים ממשרד הבריאות דרך העלונים של כל התרופות שנמצאים באתר של סופר פאן. כשאלון דיבר על הנושא של ההצגה של התרופות שיש בסוף, היכולת לקדם, אנחנו לא מתערבים בהצגה. זאת אומרת, אנחנו לא מתערבים בבחירה. אם יש, נגיד, 60 תרופות לטיפול בכאב ראש, ויש משהו כמו 60-70 תרופות לטיפול בכאב ראש, וככה זה מוטווה, והיות שתרופה ללא מרשם, מבחינת האפיקסי, היעילות שלה, היא יעילות שהיא דומה אם לא שווה, עכשיו נותר מה שנקרא לעלות למעלה את הדברים, את התכשירים שבהם אנחנו מאפשרים בעצם למטופל לראות ראשונים. הדבר הנוסף זה שאנחנו עושים, אנחנו גם עושים דבר שנקרא בנדלינג. זאת אומרת, בחלק מהתרחישים ניתן לצרף מוצרים נוספים, כי למשל אם קרן תלך לקנות לקטן שלה עכשיו, או אלון, שלחה אותו לסופר פארם להביא משהו לכאב ראש, או סליחה, לחום, אז יציע מדחום, קינים, יציע גם מסרק. זאת אומרת, כאילו יש פה הרבה מאוד אפשרויות, ונאסף פה הרבה מאוד מידע מאחורה. אבל having said that, ומפאת הזמן, אז אם יש מישהו שרוצה להתנדב מהקהל, או שאני בוחר מהרשימה שיש לי פה ורץ עם זה קדימה. טוב, בהיותכם שקטים. אז בוא אני מוכנה להתנדב, אייל. קדימה, תתנדבי. התנדבתי. מעולה. אוקיי. טוב, אז... בואי נתחיל. אתה מציג לי את זה, אלון? אוקיי. טוב, אז דבר ראשון, כשאתם נכנסים לאתר, אם אתם נכנסים לתרופות ללא מרשם, או שאתם נכנסים לפרמסיס, תלוי מאיפה אתם מגיעים, קופץ לכם מעין פופ-אפ כזה בצד ימין שבצורה של בוט, והוא שואל אתכם, זאת אומרת, שלום, מציג, אומר מי הוא, ואומר, האם אני יכול... לעזור לכם. עכשיו, יש שני סוגים של תרחישים אפשריים בעולמות שאנחנו חיים בתרופות ללא מרשם. פעם אחת שיש לכם איזושהי בעיה ואתם מחפשים תרופה כדי לטפל בה, ופעם שנייה שאתם יודעים בדיוק מה שאתם רוצים, ופה אנחנו קצת רוצים מה שנקרא לקבל ממכם יותר מידע, ואז אנחנו מה שנקרא מציגים לכם את התרופה שלכם, תוך כדי שלקחנו מידע שמעניין אותנו. כמובן שכל מה שאנחנו עושים, אנחנו עושים גם לפי חוקי הפרייבסי בישראל, לפי תקנות הסודיות וכל מה שהפרטיות, ואנחנו כמובן לא מתעניינים ברמה האישית, אבל אנחנו חשוב לנו כל מיני פרטים, אז אנחנו לשם הדיון, ומכיוון שאנחנו נמצאים לעשות את זה טיפה יותר מעניין, מאשר לבחור מוצר, נאפשר לך מה שנקרא שתהיה לך איזושהי בעיה, אז בואי נלחץ על זה שיש לך איזושהי בעיה, ואת מחפשת פתרון, אני יכול להניח שאת נקבה? את רוצה לשתף איתי פעולה, או שרק אני אדבר עכשיו, כי אני טוב בזה? לא, אני משתפת איתך פעולה, ברור, מה זאת אומרת? לא, את צריכה אוקיי, בת כמה אני? כן, את יכולה לתת גיל מה שנקרא... לא, אין בעיה, 48, מה זאת אומרת 25? אני הרווחתי כל השנים, בצדק, מה זה? לא יודע, אוקיי, אוקיי. אין בעיה, תלחץ 48. הכל עכשיו אתה תשמע גם מה שאתה לא רוצה, חכה. אין שום בעיה, אוקיי. עכשיו, פעם שאומנם את בת 48, מה שאת רואה פה עכשיו בעצם, זה איזושהי שפה שאנחנו יצרנו באייקונים, כדי בעצם שתוכלי לבחור ממגוון התחלואים שניתן לטפל בהם ללא מרשם בבית המרקחת, שמותאמים לגיל שלך, לאזור שממנו את מגיעה לצורך העניין. אני כבר בחרתי, עיניים יבושות. בא לי על עיניים יבשות. אז בוא נלך לעיניים יבשות. עכשיו, זה מסודר כמובן לפי מה שאנשים מבקשים. עכשיו,
ברגע שלחץ עיניים יבשות, הנה תקלה, לא, זה עובד. לא תקלה, למה תקלה? למה לא? אוקיי, אז אנחנו ככה מצטערים שיש לך עיניים יבשות, ואנחנו קצת מסבירים על עיניים יבשות, ושואלים עוד כל מיני שאלות, ונותנים לך אם את רוצה לקבל עוד מידע או לא לקבל עוד מידע, אבל מפאת הזמן נגיד שאת לא רוצה לקבל עוד מידע, ואת אומרת לי לא תודה, ועכשיו אנחנו רצים קדימה, ואלון, תוריד את זה למטה בבקשה. אוקיי, עכשיו תראו, אחד מהדברים זה, אני חפרן, כן, בהיותי איש מקצוע רפואי, ואני אוהב לשאול הרבה שאלות, אבל הם כל הזמן ניסו, השותפים שלי, אלון ואנשים אחרים שהצטרפו אלינו לאורך הדרך, לבוא ולהגיד, תקשיב, אנשים רוצים מהר, זבנג וגמרנו, או שהם ינטשו את התהליך. ייצרנו גם מסלול מהיר. אממה, במסלול המהיר אנחנו מוותרים על הרבה מהפונקציונליות שקיימת, אבל מכיוון שאנחנו מדברים בעולמות שיחסית עם סיכון נמוך, אני הייתי מוכן לקחת את הסיכון הזה, כאשר אני מציע לך לעשות את זה עכשיו בשתי דקות, כן? בעיניים. שכנעת, שכנעת אותי. ללכת על שתי דקות או לא? אוקיי. ייבשת אותה, לא רק בעיניים. ייבשתי לה את העיניים, בדיוק. עכשיו, מה שקורה כאן בדרך כלל, השלב הראשון הוא מעין איזשהו מסנן, שאנחנו מבקשים, תזכרו שאנחנו חיים בעולמות של תרופות ללא מרשם, שלא דורשות רופא, לפעמים גם לא דורשות אפילו רוקח, ויתרה מזדותי, אנחנו צריכים לסנן פה. עכשיו, אנחנו לא מאבחנים, אנחנו זורמים איתכם. בשאלות שאני שואל אתכם פה, אלה שאלות שאילו הייתם יודעים, לא הייתם נכנסים לשם, למקום הזה, עם עיניים יבשות, ואנחנו נגיד שלכל אחד מהסנריואים האלה לא, כי אם תגידי כן, את תופנים מפה לרופא, ואחד מקופות החולים שאנחנו עומדים לעלות איתה לאוויר בקרוב, כנראה תשתמש בזה כדי לעשות הפנייה ישר לרופא, כאשר אין את ההתאמה של המוצר הספציפי, אז בואו נעשה המשך בבקשה, ברשותך. אייל, אבל החוויה היא כן של שיחה עם איש מקצוע רפואה. יש פה חוויה כזאת. זאת אומרת, זה לא מדויק להגיד שזה לא עם איש רפואה. יש חוויה של הליכה בקו של שירותי רפואה מקוננים. בסדר, זו הייתה המטרה שלנו. וזה מצוין, זה מה שהופך את זה למדהים. תראה, א', תודה על הקומפלימנט ועל המחמאות. אחד מהדברים שאנחנו למדנו בדיזיין ספרינט הזה, ששפכנו עליו לא מעט כסף, בכסף שלא היה לנו, אלון לא סיפר על תהליך הראשוני, אבל יש לנו שותף שהוא איזשהו אנג'ל שקצת תומך בנו, ובעצם כאשר אנחנו הצגנו את זה ביום האחרון של הדיזיין ספרינט, עשינו את זה על נסיינים אמריקאים, כי אנחנו רצינו להתכוון לשוק האמריקאי. ובסופו של יום, מה שאנשים אמרו לנו, אלון, אם אתה זוכר, זה שזה כמו לדבר עם רוקח. וכששמענו את זה, הבנו, וואלה, יש כאן משהו. אז הוא שואל פה סדר גודל של משהו כמו עד 16 שאלות, שזה כמו בחברת ביטוח, אם יש לך את זה, נשלח אותך, ואם לא, אז נשאר הלאה, בוא נלחץ המשך, בבקשה. אוקיי, ועוד אחד המשך אחרון, וזהו, אני מבטיח שלא, אני מקווה שאנחנו לא ב-16, יופי. ועכשיו חפרתי לכם מספיק, כמו שאתם רואים, ומה שאני רוצה עכשיו לעשות, זה רק לדעת אם יש לך איזה שהן רגישויות. יש לך רגישויות לתרופות ללא מרשם או למשהו? לא ידוע לי. לא ידוע לך, אז נרשום שלא, יופי. רשמתי כן, אבל רק אם היית אומרת כן, אז אלה המרכיבים הפעילים, ואם את מזהה איזשהו מרכיב פעיל שם, אז אנחנו, כמו שאתם רואים, אנחנו שמים את זה בעברית, ובחלק מהמקרים, בדרך כלל בתרופות שהן יותר מוכרות, אנחנו גם רושמים את שם התרופה, כדי שאנשים גם ידעו את המרכיב הפעיל, והשאלה הבאה, כל זה לקוח כבר מתוך האלון לרופא בעצם, זה אם ידוע לך על איזה שהם מצבים רפואיים, כולל הריון והנקה. עכשיו, שימי לב שבגיל 48 עוד אפשר להיכנס להיריון, זאת אומרת, כאילו, לפחות איך שאני תופס את הדבר הזה. אני בערך חתכתי את זה באזור 55, יש לפעמים ניסים רפואיים, אבל יש לך איזה שהם בעיות רפואיות שאת רוצה לחלוק איתי עכשיו, כי כל דבר כזה מפעיל פילטרים נוספים. יש לי הרבה מה לחלוק איתך, אבל אני אחסוך מכם את ה... תחסיכים איתנו, אוקיי. אני אחסוך מכם, כן. את אישה בריאה.
ועכשיו מה שנותר זה צורות מתן. עכשיו, כמו שאתם רואים, יש צורות מתן שונות ומשונות, החל מטיפות עיניים וג'ל וכל מיני דברים אחרים. יש מצב כעיקרון, תודה, המשך מה שנקרא זה מי שעזב אותנו. אנחנו יכולים לבחור פה משהו ספציפי, את רוצה משהו ספציפי, או שאת רוצה שנגיד לא משנה לך, מה את מעדיפה? אני חושבת שאני אלך על ג'ל. על ג'ל, אז בוא נלך ג'ל, אוקיי, ואז נעשה המשך. גם משחה או בלי משחה? לא, היא רצה ג'ל, אל תוסיף. אופס. אוי, עשית, לא משנה לי. לא משנה, אני יכול לתפוס את זה. אבל לא משנה, אתה תלך לפילטר, ותוריד את הכל, בדיוק. הנה, ג'ל. יש ג'ל אחד במדינת ישראל שמיועד לעיניים יבשות, ועכשיו הוא מוצג לפנייך, או לפחות נגדיר את זה במה שיש במלאי של סופר פארם, כן? ואם את עכשיו רוצה לסיים את הקנייה, מה שאת עושה, את עושה הוספה לסל. אוקיי? ופעם שהוספת את זה לסל, את יכולה להציג גם את המוצר? תציג את המוצר בבקשה, אלון. סופר פארם באותם בית מרקחת מחויבים להציג גם את האלון לצרכן, אז הם יציגו את האלון לצרכן מצד שמאל למטה, וכמו שאת רואה, הסתיימה כאן הקנייה, ואת נמצאת כבר בסל למעלה, בעגלה הקטנה למעלה, ניתן לראות שיש בפנים, ואם בא לך לחזור בחזרה, את יכולה, וכמו שאתם ראיתם בפילטרים אצלנו, אפשר לחתוך צורות מתן נוספות, אפשר לדעת אם זה מותג, לא מותג, לסנן לפי שם, לסנן לפי מחיר, ככה שזה כלי צרכני גם כן מהמעלה הראשונה, וכמובן, כל המידע שעד עכשיו עשיתם נאסף, נכנס אלינו, ואנחנו יכולים אחר כך להמשיך ולנתח את זה, כדי בעצם לייצר בהמשך גם את ה-AI שלנו, את ה-Machine Learning, כדי לשפר את חוויית המשתמש, וכשנמאס לך מכל הסיפור הזה, ואת רוצה למשל עכשיו גם לטפל בכאב הראש שעשיתי לך, אז אם תלחצי חזור בחזרה, אנחנו חוזרים לעמוד הראשון וחוזר חלילה. יש פה איזה חיבור, אם אני נתקעת למשל, אז אני יכולה להמשיך את התהליך אצל רוקח בסופר פארם, או שנתקעת, אתם לא יודעים על זה בכלל. שאת נתקעת, א', שאת לא נתקעת, אם את נתקעת, לא, לא, אמיתי, זאת אומרת כעקרון, אני לא נתקלתי אף פעם שהדבר הזה נתקע באמצע ונפל, אוקיי? ואנחנו מאתגרים אותו מאוד, הבנייה... שזה זה, אם המערכת נופלת, לאלון יש חיווי על הדברים האלה, שהמערכת נמצאת למעלה או למטה, אבל פרסונלית, את, אם את נתקעת, אין לנו כאן מה שנקרא help button, בוא נצא החוצה, למעט המקרים שבהם את מופנית לאיש מקצוע נוסף, אם אנחנו נחליט לחבר את זה לרוקח בסופר פארם, ויש לנו עוד כל מיני רעיונות מה לעשות בהמשך עם המידע שמצטבר, אבל תודה על ההערה הזאת, אנחנו נחשוב... לא, אני יכולה להגיד לך שזה קרה לי פעם במקדונלד, שנתקעתי בתוך תהליך הזמנה, ועשיתי תצפית על התהליך הזה, ואז אחת ההערות הייתה, שדווקא כדאי שמישהו יקבל את הריג'קט הזה, כדי שאני לא אלך והם יאבדו את ההזמנה, אז א', כמו שאמרתי, תודה, אני באמת לוקח את זה, לחשוב על זה עם אלון, קדימה, מה קורה אם יש, אבל תראי, אם נתקעת פה, אז בזבז מזמנך, זאת אומרת, לחזור לאותה נקודת זמן, זו שיחה, זה אחד מהדברים שיש לי עם אלון לפעמים, לא ויכוחים, אבל דיונים פילוסופיים, אם בשיחה אפשר לחזור אחורה. אז בתכלס, זאת אומרת, מכיוון שבאמת אנחנו מדברים על שתי דקות, אנחנו הכי הרבה תלחצי פרס על הבית הקטן בהתחלה, ותתחילי מההתחלה אם זה נתקע. אבל, אלון, אתה יודע, זה לא רעיון טוב דווח על תקלה, זאת אומרת שאם יש איזושהי תקלה, נשלח אוטומטית דרך המערכת של האינפו אצלנו, ואנחנו נדע שהייתה תקלה בסשן כזה וכזה, כמובן שמטעמי פרטיות אנחנו לא נחזור אלייך, למרות שכמו שאלון אמר, סופר פארם פחות התלהבו מזה, יש לנו אפשרות לרשום אותך כמשתמשת, ואז למשל, אחד מהרעיונות זה שאם בהמשך, נגיד חיפש תרופות לאלרגיה, ואני יושב על מפת האבקנים במדינת ישראל, ויש עלייה באבקנים, אז אני גם שולח לך, למשל, איזה פינג להגיד לך, גברת, האם את מעוניינת גם כן היום, צידי שהולך להיות יום קשה לכל האנשים האלרגיים והאסמטיים, ואולי את רוצה לעבוד עם פרמסיסט כדי למצוא איזשהו מוצר שיעזור לך. אז יש לנו את האפשרויות האלה, זה הכל עניין בסופו של דבר, לאן מכוונים את המוצר ואיך מפתחים אותו הלאה.
יש לי שאלה, אני לא כל כך מעורה בזה, אבל בנושא המידוף, סופר פארם שולטת במידוף, מה להציג קודם? היא כאילו, כמה את זה? לא, זה אחד מהדברים שאנחנו, מה שנקרא, שולטים במידוף אצלנו. אצלהם הם שולטים במידוף, באתר שלהם, אבל בפארמסיסט אנחנו שולטים במידוף, והמערכת בידינג היא זו שאמורה בסופו של דבר לתת את המענה הסופי בזה, אבל כרגע אנחנו מציגים את זה או בצורה רנדומלית או ב-ABC, אבל אנחנו יכולים לשלוט בהצגה. זאת אומרת שמה שאת תראי ראשון, תלוי בפלטפורמה. כן, אבל אם אני לוקחת את זה כמו בתור עובדת אוסם ושופרסל, שהם לא גובים ממני יותר כסף כדי להופיע כמה שיותר למעלה, אז זה גם כן איזשהו משהו שאפשר להציע לחברות תרופות או משהו כזה, נכון? אז זה מה שאנחנו מתכוונים לעשות. זה מה שאנחנו עושים. זאת אומרת, כאילו, זה מה שאנחנו עושים. זה אחד מהזרועות של המודל הרגליים, של המודל העסקי. המודל העסקי מתבסס על סאס ועל בעצם פרומושן. מדהים. יש לי שאלה. אמרת זה מתבסף לסל, אבל הוא עדיין לא קנה את התרופה. נכון. הוא עדיין לא סיים תהליך רכישה. נכון. אוקיי. ושאלה שנייה שלי, זה... איך אתם יודעים שחוץ, גם נגיד הוא רכש, כן? איך אתם יודעים שזה באמת עזר לו? הרי בסופו של דבר, אני מבינה, יש פה עניין של למכור... יפית, אני כבר אענה לך על השאלה ששאלת. הסופר פארם, לא, זה טניה שואלת. הסופר פארם מעניינים... לא, אני יודע שטניה שואלת, אבל אני רואה גם בצ'אט, אז אני תוך כדי מגיע. אוקיי. אז... סופר פארם נהנים מזה שהכלי עוזר למכור, אבל בסופו של דבר, אתם לראו, אף אחד לא מעניין אם זה עזר לאנשים, באמת שהם רכשו תרופות לא. שעזרו להם. תראו, יש כאן א' שאלה מצוינת, ויש לזה שתי תשובות. אם שמת לב, באזור הבחירה שלך, את יכולה לדרג, ולהגיד אם זה עזר לך כן או לא. זאת אומרת, אם אהבת את זה או לא אהבת את זה, אמנם במחירה הספציפית את יכולה לדרג את זה אולי בחוויית משתמש קודמת שלך. אם את נרשמת אצלנו באתר, ככל שזה יהיה בעתיד, את תוכלי לדרג האם זה עזר לך כן או לא, ועל פי זה התווספו מדדים. אבל עכשיו תשובה בתור רוקח. בתכלס, זאת אומרת, אנחנו רואים מה אנשים בחרו, וככל שיש יותר בחירות של אנשים, אנחנו יכולים להניח, זאת אומרת שהתכשיר הספציפי שהם בחרו, עזר להם יותר. Having said that, מכיוון שמדברים פה בתרופות ללא מרשם, והאפיקסי, פחות או יותר אותו אפיקסי, אז אנחנו מניחים שהתכשירים עוזרים באותה מידה, אחרת לא היה מגוון כל כך גדול. בניגוד לתרופות מרשם, ששם יש יותר אינדיקציה וחייבים מה שנקרא לעשות אבחון הרבה יותר עמוק, כאן יש עניין ש one size fits all, זאת אומרת, יש הרבה תכשירים לכאב ראש, ובאופן עקרוני דברים זזים כן או לא. זה נכון, היה יותר מעניין לקהל לדעת האם יותר אנשים בחרו או עשו את זה, אחד מהרעיונות ששאלו, אתם יודעים, בטח אתם מכירים את זה מאתרים אחרים, אני אף לא יודע אם זה נכון או לא נכון, אבל כשאני מזמין בית מלון, כתוב לי, 21 אנשים לחצו על הדבר הזה, על הבית מלון הזה. אז זה יכול להיות שבהמשך, אבל עוד פעם, פה מכיוון שיש את הנושא של פרייבסי, ועלול להיות גם עטייה, אתם יודעים, חלילה יעסיקו לנו כל מיני... לא שומעים אותך טוב, אייל. אייל. רק שנייה בבקשה, כי אני עושה... שומעים אותי עכשיו יותר טוב? נראה לי הסוללה באוזניה נחלשה. שומעים אותי טוב עכשיו? לא. לא שומעים אותי טוב? רגע. שנייה. עכשיו שומעים טוב? כן. יופי, עברתי לרמקול רגיל. בעצם, מה שקורה, אפשר...
יש סכנה, זאת אומרת, שבדירוג של תרופות ייכנסו גורמים שאנחנו, שירצו לקדם את התרופות שלהם מעבר להעלות אותם בסלקשן פיין. ואז בעצם אנחנו נכנסים פה לעולמות של בייס, ואנחנו צריכים לעשות אותנטיקציה, אם הם לא נרשמו אצלנו, הם רק סימנו את זה, וזה גם מתקשר לשאלה ששאלו כאן עכשיו בצ'אט, אם אפשר לבצע את הרכישה אם את לא רשומה לאתר. לא, לא ניתן לבצע רכישה שלא רשומה, שאת לא רשומה לאתר, מכיוון שאם את משלמת אצלהם באונליין, הם עושים את הסליקה. לעומת זאת, אם את יודעת מה שאת רוצה והבוט הביא אותך למוצר שאת רוצה, את יכולה להיכנס, כמו שנקרא, לסופר פארם ולקחת את זה מהמדף או לדבר עם הרוקח ולקבל את התרופה הזאת לאחר מכן. אז אני מקווה שזה ענה לך יפית. עוד שאלות? כי אני יכול להמשיך לדבר. אני רוצה לומר משהו שלגבי באמת הנושא הזה שאלה קודם, שידיד באמת שאלה אם יש איזשהו קטע שהיא פתאום מה שנקרא נתקלת בבעיה. אליזה גברה שנתנה אצלי הרצאה בסדנה שחלקכם הייתם, דיברה באמת הרבה מאוד על זה, שכל פעם שהם משיקים משהו הם בודקים עם אנשים מה שנקרא נתקעו שם, הצליחו להתקדם. אז יכול להיות ששווה להתייעץ איתם עם מאיר הבעל שלי שם, שהם כנראה עושים את הדברים האלו, עם אליזה בעצמה. א', תודה, וב', אני רק יכול לבוא ולהגיד לכם שבמערכת שאנחנו מנטרים את הפעילות של הבוט, אנחנו רואים כמה אנשים לא סיימו את המסלולים ואיפה הם נתקעו, אוקיי? כוונה להיתקע אצלי זה שהבוט מפסיק לעבוד. זה סביר להניח לא יקרה, כי זה תקלת שרתים. כן, אבל הוא יוצא פשוט, ואז רואים שכנראה... ואז זה מעיף את זה. עכשיו, יש תמיד אפשרות ללמוד את זה בזמן אמת ולקבל אס-אמס שהשרת נמצא למעלה, אני מניח שאלון יכול לתת לזה תשובות טכניות, אבל ברמה המצטברת והאגרגטיבית לאורך זמן, אנחנו בהחלט יכולים לנתח את פעילות המשתמשים, וזה אחד מהדברים שגם כן מאוד מעניינים, גופי בריאות, קופות חולים וחברות תרופות, לדעת איך האנשים מתנהגים, והאם הם עוזבים, האם הם עושים צ'ארן מוקדם, האם הם ממשיכים עד הסוף, מה הם בוחרים, איפה הם מסתכלים. יש כאן הרבה מאוד אפשרויות, זאת אומרת, לנתח את זה, ואנחנו פשוט עוד לא נמצאים שם מפאת הקצב המהיר שדברים הם מתרחשים אצלנו כרגע, אבל אנחנו בהחלט חושבים על כל הדברים האלה. ביום שישבתי באמת עם האיש בי-איי שלי, אז אחד מהדברים שאמרתי לו, אני רוצה למשל להתחיל ללמוד כמה יותר משתמשים במסלולים המהירים versus המסלולים התשעוליים. אנחנו יודעים להגיד ש... השתי דקות הזה שאלון אמר, זה משהו שכיוונו אליו, אבל אנחנו מודדים את זה בתכלס, ואנחנו רואים שזה, האמת... זה שתי דקות ושלוש שניות בממוצע לסנריו. זה הזמן לא נכשלנו, לא נכשלנו. לא נכשלנו, כן, בדיוק. זאת אומרת, זה באחוז הסטייה המותם. זהו, ואני מוכרח לציין, זאת אומרת, שזה רכבת הרים כל הסיפור הזה. זאת אומרת, זה לא לבעלי לב חלש. אני לפעמים חוטף... זה בטוח עושה הרבה כאבי ראש, מסיבות אחרות. לא, שאין להם תרופה. האמת היא שאני עושה הרבה כאב ראש ליאן, אני אוהב להתעלל בו. אני אוהב להלחיץ אותו, ולראות אותו מתעצבן, והוא עושה לי גם כן את אותו דבר. אז זה חלק מהתהליך, אין מה לעשות. זה סטארט-אפ. סטארט-אפ זה לא, זה לא, זה לא, לא תמיד ורוד. לפעמים יש קשיים, לפעמים יש מכשולים שעוברים, אבל אם יש לך שותף כאילו שהוא טוב, שאתה יכול גם כן, כאילו, זה חלק מהעניין, שותפים טובים, ולהבין שעל באמת, כאילו, זה חלום, זה משהו שיכול לשנות ולשפר את לשפר את העולם. לפני שבכלל חשבנו על מודלים עסקיים ואיך עושים כסף, קודם כל אמרנו, בוא נראה איך אנחנו יכולים לשפר פה איזה משהו. זה היה אחד מהדברים ששכנעו אותי לקחת את הפרויקט הזה כבייבי, כשלי, וגם להיכנס כשותף. ואני חושב הדרך שלי ושל אייל, כל הדרך שלי ושל אייל הייתה רצופה, זה היה כמו רכבת הרים. האמת היא שזה לא היה כמו רכבת הרים, זה היה
כל הזמן אקשן, כל הזמן אקשן, אנחנו לא נחים, אנחנו כבר כמה חודשים, כבר למעלה משנה אנחנו לא נחים, ולפעמים אנחנו פשוט מכריחים אחד את השני, אוקיי, יאללה, אתה חייב, בסוף שבוע הזה אתה לא נוגע, אני מוריד לך את השרת, אתה לא נוגע, אתה לא עושה רצינה, לא, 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 אני רק חייב לסיים, לא, לא, אתה לא נוגע בשום דבר, אני רוצה שתנוע אפילו, אתה מאבד את זה, וזה ממש ממש מרגש, ו... זהו, זה חוויה. זה יפה מאוד. אלון, בוא נעצור את השיתוף ונפתח קצת שאלות של אנשים. אז אם אני שואלת אותך, בתור יזם סדרתי וכבר עם הרבה ניסיון, אם רוצים להקים סטארט-אפ, מה היית אומר לא לעשות? כי הרבה אומרים איך לעשות. מה היית אומר לא לעשות? ככה, לא לשים את הכל בסטארט-אפ, לא להיות dedicated רק לסטארט-אפ. זה נכון שהיו הרבה סטארט-אפים של הגראז', כאילו סטארט-אפים של צעירים, גראז', אני מפאת גילי והמצב שלי, המצב המשפחתי שלי, זה בלתי אפשרי בשבילי גם אם אני רוצה. וזו הסיבה שגם הראיתי שאני עושה גם כן פרויקטים, ואני לא שותף רק בסטארט-אפ אחד. לקחת את הכל ולשים את הכל במקום אחד, זה רק אם על באמת כבר עשית אקזיט, או אם על באמת יש לך איזה תמיכה, אבל זה גם כן לא רק מבחינה כלכלית, זה גם כן מבחינה נפשית. זה מאוד קשה. עד שאתה לא מגיע לנקודה שאתה ממש מבין, וזה דרך שהיא מאוד מאוד ארוכה, שאתה מבין בדיוק לאן אתה הולך ולאן אתה יכול להגיע, לא לקחת את הסיכון ולא להעביר ולהגיד, אוקיי, יש לי רעיון, כי רעיונות יש לי מפה ועד הודעה חדשה, יש לי רעיון, אני הולך לשנות את העולם, אין, אף אחד לא חשב על זה, אין לי מתחרים, אני הולך לשבור את השוק, אני אעשה את זה לבד, אני אקח את כל כולי 150% מעצמי ואתן את עצמי לסטארט-אפ, זה לא יעבוד. זה ברגע שאתה מתחיל בכל סטארט-אפ ויש לי ניסיון עם הרבה סטארט-אפים, גם בתור שכיר, בכיר, וגם בתור יזם, שותף, מייסד, זה תמיד אותו סיפור, אתה מתחיל, ואז אתה מבין שוואו, בסדר, זה נחמד, אבל השוק רוצה משהו אחר, הלקוחות רוצים משהו אחר, צריך לעשות איזה סוג של פיבוט, ומה עושים עכשיו? פיתחנו חלק מהדברים, איך אנחנו עושים את הפיבוט נכון, איך אנחנו משמרים, ואם אני חשותף, וגם כן, עוד דבר שאני בחיים לא אעשה, אני לא אכנס, אני לא אבנה סטארט-אפ לבד, כי אני, לא רק בגלל שאני רוצה לפזר... זה כמו שלא יוצאים לצלול לבד, תמיד לוקחים בן זוג. לצלול לבד זה לקחת עוד איזה בן זוג שיתמוך בך, אני מדבר על, אני לא אקח, יש לי הרבה ידע בהרבה דברים, אבל תמיד יש מישהו שיש לו ידע שהוא קצת שונה, שצריך לקחת ולעזר בו. הסיבה שאני ואייל כל כך מחוברים, זה בגלל שכל אחד יש לו את הדיסציפלינה שלו, וביחד אנחנו הרגש מתפרץ. אני לא יכול לעשות את זה לבד, אייל לא יכול לעשות את זה לבד, שנינו ביחד יכולים לשנות את העולם. אז שותפים לדרך, בכל סטארט-אפ שאני מעורב בו, אני לא עושה את הדברים לבד, תמיד יש לי שותף חזק שמבין באיזה משהו אחר, אני מבין בטכנולוגיה, תמיד יש איזה מישהו ואנחנו מובילים ביחד. עוד משהו שהוא מאוד מאוד חשוב, זה לא להבין שזה דרך שהיא משותפת, זה דרך שהיא ארוכה, אין קיצורי דרך. למי שחושב שיש קיצורי דרך ומגיעים לאקזיט מהיר, לא, אין קיצורי דרך. צריך התמדה, צריך גב שידחוף אותך, מנוע שידחוף אותך, וזה אחד הדברים, וזה דברים שהם לא פחות חשובים. הדרך היא מאוד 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 חשובה, ולהבין שהדרך היא ארוכה. אחרת, אם אתה בא ואומר, אוקיי, יש לי זה רעיון, תוך 3 חודשים אני מקים אותו, תוך חצי שנה אני מוכר אותו, זה מישהו שאני לא אכנס אותו כשותף. ממש לא. זה מישהו שממש לא מבין מה החיים שלו, ולהיזהר מהדברים האלה, וגם כן להיזהר להיות כזה.
ולחשוב, אוקיי, לפני שאני מתחיל בכלל, איך אני עושה את הכסף, איך אני עושה את האקזיט. לא יקרה. ואם אתה מכוון לאקזיט, זה לא יקרה. תכוון לדרך, תכוון למטרה, תציב לעצמך יעדים, הכסף, המודל העסקי יבוא אחר כך. בכל סטארט-אפ שנכנסתי בו, נכנסתי אליו, חשבנו על מודלים עסקיים, חשבנו על דברים שהם מקובלים, חיוונו לדברים מסוימים, אבל בסופו של דבר כאילו תמיד ב-100%, ויש לי הרבה ניסיון, ב-100% מהמקרים, מה שחשבת בהתחלה כמודל עסקי, התברר כשטויות וכבולשיט, ובסוף הבנת כאילו שהמודל העסקי הנכון לך ולמי שמשתמש בשירותים שלך, הוא שונה לחלוטין. מדהים, אבל איפה מוצאים כאלה שותפים לדרך? להיות יזם זה הרבה להיות לבד. לא תמיד. לא תמיד זה להיות לבד, ולפעמים, בגלל זה למכן, אני לא, באף סטארט-אפ אני לא נכנס, חוץ מקיטין, כי את צחי אני מכיר המון שנים, הוא גם חבר, לא נכנסתי בלי של באמת, התחלתי באיזה משהו, התחלנו כפרויקט, כל אחד שם את ה... את הזמן או את הכסף, את הכסף שלו, ואז הגענו למסקנה שאוקיי, מפה אנחנו יכולים להיות שותפים, אבל זה דרך. ואיך מוצאים? עם הזמן מוצאים את השותף. איך מוצאים קלה? צריך מזל. צריך לעשות טינדר של שותפים. בדיוק, כן. לגמרי. חברים, יש שאלות חוץ ממני? באמת. היי, תודה. לא היה הכל מדהים. היי, אליסה. אוקיי. אנחנו חייבים להציג אותה, כי היא גם סטארט-אפיסטית והיא סטודנטית בקריה, והיא תעביר לנו גם מיטאפ. אז היא פה גם ללמוד, ויש לך שאלה? לא, רציתי להגיד תודה רבה על הרצאה, היה ממש מעניין. אני הייתי כזה בחצי, לצערי לא יכולתי, כי עכשיו בדיוק ברכבת. אז כן, אבל היה ממש מעניין, אני גם אחר כך אשמח לראות הקלטה. בוודאי, בוודאי. עוד שאלות, יעל? יעל ובעלה דנים שם בסטארט-אפ החדש. יש לכם שאלות? תשאלו פה, לא שם לבד. כן, את צודקת, אנחנו בדיוק ככה מנסים לנסח את השאלה. אז קודם כל רציתי להגיד שזה סופר סופר מעניין ותודה רבה, ואנחנו גם כן עובדים על איזשהו מיזם, ואנחנו ככה ממש בתחילת הדרך, אז כן, ממש בתחילת הדרך, אז אני חושבת שנתת פה נקודות שהן מאוד מאוד חשובות בשבילנו, אז תודה. ושרלי בעלי, יש פה שאלה. אני שואל, השאלה זה כזה דבר. הרעיון, יש נגיד דוגמה עכשיו, אני חושב על רעיון מסוים, ויש משהו שאני רואה שהוא גם כן, אותו אחד חשב על אותו רעיון, אבל הדרך שלי זה לא אותה דרך כמו שלו. מה קורה במצב כזה? כאילו, אני יש לי כאילו חשיבה אחרת, והם עובדים בשיטה אחרת. האם זה מתנקש? אני כן יכול להתחיל את הסטארט-אפ שלי, לא יכול להתחיל את הסטארט-אפ שלי בגלל... איך זה נקרא, זכויות, פטנט, לא יודע איך קוראים, מה שהגדרה הזאת שנקרא. אוקיי, אז קודם כל, פטנט על רעיון או פטנט על תוכנה, אין כזה דבר, אבל אפשר לבדוק אם יש פטנט. ודבר שני, אם יש מישהו שהתחיל כבר איזה מיזם שהוא מאוד, מאוד דומה, זה לא מהווה מכשול, זה דווקא מעודד, שכנראה אתה לא היחידי שחשבת על הרעיון הזה, וכנראה שזה רעיון טוב. אתה גם יכול להתגלח על הניסיון שלו. אתה גם יכול, ברוב המקרים, אנחנו לא ממציאים גלגל. אנחנו לוקחים משהו שהוא קיים, ומנסים לתת לו איזה טוויסט. תנסה למצוא את הטוויסט, תנסה למצוא את הבידול שיש לך על פני המתחרה שלך. יכול להיות שזה time to market יותר מהיר, יכול להיות שזה שיטת שיווק שונה, יכול להיות שזה קהלים אחרים, יש הרבה הרבה תחומים שיכולים לבדל אותך מהמתחרה. מתחרים זה דבר טוב, לא לפחד ממתחרים, לעודד, כי תחרות זה דבר שהוא מאוד חשוב, זה מעודד אותך גם כן להיות יותר טוב, ולמצוא ולחשוב מחוץ לקופסה, מה שאמרתי בהתחלה, לחשוב מחוץ לקופסה, ברגע שאתה לחוץ, והייתי לחוץ,
הייתי לחוץ להוציא את זה כמה שאתה אמר, כי שי הלחיץ אותי, בוא, תוציא, תוציא את זה כבר, ויצא ממני משהו יפה, יצא ממנו סוכריות. עכשיו זה לא, זה תרתי משמע, זה יצא ממני סוכריות, פשוט צילמתי סוכריות. ולפעמים זה מה ש... ומתחרה שמושך אותך ועושה לך פוש, יכול להיות שיוצאים לך משהו שהוא מדהים. צ'רלי, אני אגיד לך, אני אגיד לך משהו כזה, שני דברים. א', נדירים המקרים שלא חשבו על משהו קודם. זאת אומרת שאתה הראשון שתבוא עם הרעיון הזה, מכיוון שאנשים כל הזמן חושבים ומחפשים וכולם, יש הרבה אנשים שהם יזמים בנפשם כנראה. אז זה דבר אחד. אני גם יכול להגיד לך שמהרבה פיצ'ים שאנחנו עושים למשקיעים וללקוחות, אז אחד מהשאלות ששואלים, אם יש מתחרים אחרים, אז קודם כל טוב שאתה יודע שיש לך כבר מתחרים, כי אתה יודע שיש לך שוק יכול להיות, זה דבר אחד, כמו שאלון אמר. מצד שני, אולי באמת הדרך שלך... כן, עכשיו, אולי הדרך שלך היא שונה. סליחה, לא שמעתי אותך. המתחרים שהרעיון זה אותו רעיון, אבל הם, נגיד דוגמה, בתחום הבנייה, ואני בתחום התעשייה. בסדר, זה הכל בסדר, זאת אומרת, כאילו, עם זה אין בעיה. ואני רוצה לתת את הדוגמה אולי של ווייז, אם לפני זה היה איזשהו משהו עם מק, כאילו, הם כולם היו שם בהתחלה, זאת אומרת, ובסופו של דבר, למי שהיה את ה... גם את האורך נשימה, וגם את הרעיון ש... בסופו של דבר קיצר את הטווחים, אז יכול להיות שיש לך שם משהו. מבחינת פטנט, שווה לראות אם יש פטנט כאילו חזק שקיים. זה נכון שלרוב בתוכנה קשה מאוד לרשום פטנט, אבל יכול להיות שזה לא אפשרי. שווה לי להשקיע בזה, אתה, אל תלך לאורך דין, תעשה איזשהו חיפוש, תראה אם יש כבר דברים כאלה, לא רק בארץ, אלא גם בעולם. פעם שתהיה שם, תוכל לקבל יותר החלטה כמה אתה מוכן להשקיע בזה, כי מה שאחד מהדברים שאנחנו יודעים היום זה שחוסר הוודאות זה מה שמוביל אותנו כל הזמן. הוודאות היחידה זה שאני יודע שאלון נחמד וכיף לי לעבוד איתו. כל השאר משתנה לי כל הזמן ועושה לי התקפי לב, ואני עוד בא מהתחום של הרוקחות והרפואה, ולא מצאתי כדור עדיין שעוזר לי. גם פרמסיסט, למרות שיש שם את הייעוץ בסטרס, יש סטרס, אבל... אם יש לך משהו ואתה מאמין, בוא לך על זה, מה יש לך להפסיד? זאת אומרת, כאילו, תהנה. יש לו את אשתו יעל המקסימה, וזה הבידול שלך, תאמין לי, אנחנו למדנו את הכל התואר, איזה אישה מהממת. וכשהיא אמרה לי שיש לה 5 ילדים, נכון? ארבעה, סליחה, זה כאילו כל מה שמיד שתיים. את מסבכת אותה, את אומרת שיש לה 5 ילדים, והיא אמרה 4, עכשיו... לא, זה הזיכרון שלי, זה הזיכרון. פשוט אצלי 2 וכל מה שמעל זה הרבה, אז באמת יש לך, וזה חשוב, השותפות בבית, התמיכה של בן, בת, זוג. כשאנחנו למדנו בתואר, הרבה אמרו, אני עזבתי הכל, אני החלטתי לעשות שינוי קריירה והמשפחה תומכת, וזה לעשות כזה תואר בשנה, זה סוג של יזמות, כאילו, זה לקחת את עצמך ולהשקיע במשהו שאתה לא יודע בסוף מה יצא מזה. ואותו דבר כשקרן תומכת באלון, ויעל אמרה לנו, אני הולכת עם בעלי, אנחנו הולכים לבנות משהו, אמרתי לה, וואי, עכשיו אני בטוחה שאת תצליחי. תודה רבה על המפגש. אני חושבת שהיה... רציתי להגיד משהו? סליחה. אני אומר, האמת שהרעיון הזה בא לי, כאילו, בגלל שאני עובד בעבודה הזאת, כאילו, אבל זה לא העבודה העיקרית שלי. זאת אומרת, אני עובד עם כל מיני אנשים שאני רואה, ואני אומר, איך האנשים האלה כאילו עובדים, ואני צריך כאילו לראות מה שהם לא רואים. את מבינה? כאילו... אז דווקא כשאני עובד בעבודה הזאת, אז אני רואה את הדברים הרבה יותר, מה שאומרים, יותר ברורים. כי אני חי את זה, אני חי את התעשייה, אז אני יודע בדיוק מה אנשים כן צריכים, מה לא צריכים. אני מנסה... לגמרי. ללכת אחרי התשוקה שלך, ושיהיה פרטנר, ולהבין שזה לזמן ארוך, שזה לא זבנג וגמרנו, כמו שאמרנו. אומרים, אצלנו אוהבים לבשל את האוכל על אש קטנה. זה יוצא בסוף הכי טעים. האוכל של יעל שמענו, די. די.
זה טעים, אבל היא לא מביאה לנו, כי נגמר מהר. אז גם של קרן, לא יודעת מתי יש לכם זמן לבשל. אז תודה רבה לכולם. אלון, אני מזמינה, לי יש וולט. את עובדת באוסם, מביאה מאוסם כל הזמן. נכון. את סידרת את עצמך כמו שצריך. חברים, אני חייבת להגיד, וגם עם קרן התכתבנו, או שלא ראינו אחד את השנייה כל כך הרבה זמן התגעגענו, או שבאמת יש פה איזושהי אנרגיה שהיא כל כך חיובית של אלון, כשנפגשנו אצל קרן, משהו כזה באמת מקסים, משהו שנוח, שכיף להיות סביבם, וזה שודר פה, אני חושבת, בזום, תודה רבה לך על הזמן, על הניסיון שסיפרת לנו, ועל הקשרים שבנית פה, באמת, תודה. אני נהניתי מאוד מהמפגש. תודה רבה, היה ממש מרתק. להתראות, לילה טוב. תודה רבה, אלון. תודה רבה, אלון, היה מרתק מאוד. אייל, ותודה שבאת והכרנו אותך. בשמחה, בכיף. לילה טוב. תמשיכו. ביי, תודה לכולם. ביי. תודה רבה, ביי.